שלום חברים, פרשת וירא פותחת בפסוק וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו אני אדוני. מאוד מוזר, כאן הקדוש ברוך הוא מציג את עצמו, כבר משה רבנו מכיר אותו מפרשת שמות, מדוע הוא צריך להציג את עצמו שוב כאן? הרי זה כמו שני אנשים שנפגשים לראשונה, הם זרים זה לזה, אחד נותן לשני את ידו ואומר לו את שמו מציג את עצמו. הרי זה מוזר, הרי משה רבנו והקדוש ברוך הוא כבר דיברו כמה וכמה פעמים בפרשה הקודמת, פרשת שמות. כאן בא רשי ואומר לנו את ההגדרה של שם השם. מה זה אני השם? אומר רשי, נאמן לשלם שכר טוב למתהלכים לפניי. דהיינו, אנחנו כולנו מאמינים בשכר ועונש בעולם הבא. אדם שעשה טוב יקבל שכר טוב לעולם הבא. אדם שעשה רע יקבל את עונשו בעולם הבא. אבל האם גם בעולם הזה אדם מקבל שכר ועונש? אם אדם עושה טוב, האם גם כאן יהיה לו טוב? התורה לכאורה לא אומרת לי שום דבר על זה. וכאן בא הפסוק ואומר לו, דע לך, אני נאמן לשלם שכר למתהלכים לפניי, שכר טוב. השכר טוב הזה אנחנו פוגשים כבר בשבוע שעבר, שאותו שכר טוב מגיע אפילו בעולם הזה. איפה אנחנו רואים? לדוגמה, בואו ניקח כמה דוגמאות. פורה ושפרה, דהיינו מרים ויוכבת, הם צובו על ידי פרו להרוג את הבנים, לחיות את הבנות, להרוג את הבנים, והם לא עשו כן. הם החיו את הילדים, נתנו להם לחיות. בא פרו וזוהם עליהם וכועס עליהם ושואל אותם, מדוע חייתם את הילדים? בכל אופן, שם השכר של שתי אותם נשים חשובות מובא בפסוקים, ויעש להם בתים, הקדוש ברוך הוא עשה להם בתים, לא בתים של מבנים שעשויים מאבנים ומעצים, אלא, אומר רשי, בתי כהונה, בתי לוויה, בתי מלכות, דהיינו מהם לדורות הבאים יצאו כהנים לוויים ומלכים. איזה שכר גדול, איזה שכר נפלא. אנחנו רואים שהשכר הזה מגיע גם כן יותר מאוחר בפרשה של שבוע שעבר, עם אותם שוטרים שהיו מוקים על ידי המצרים, דהיינו, המצרים מינו שוטרים יהודים שיראו שהיהודים העובדים, העבדים העובדים, יעשו את מתכונת הלבנים. דהיינו, יש לכל אחד מכסה יומית, ואם הם לא עושים אותה מכסה יומית, אותם שוטרים יהודים היו צריכים לוודות שהם יעשו את זה בכוח. ואם לא, אותם שוטרים היו מוקים על ידי אותם שהיו מעליהם, שהיו מצרים. וכל יום אותם שוטרים יהודים היו מוקים, כיוון שהם לא רצו ללכת לאחיהם היהודים ולגרום להם לעשות עבודה מעל הכוחות שלהם. זה היה דבר שהיה כרוך בהרבה צער, בהכאת אותם עובדים, ולכן הם לא רצו לעשות את זה. אז הם עצמם קיבלו את המכות עבור אחיהם היהודים. אומר הפסוק ומסביר לנו רשי שאותם השוטרים מונו מאוחר יותר בפרשת ויתחנן לזקני העם, אותם 70 זקנים שזכו לקבל השראה מהקדוש ברוך הוא ולהנהיג את העם. הפלא ופלא, השכר שאותם האנשים קיבלו לא עכשיו, לדורות באים הרבה יותר מאוחר. כך אנחנו מוצאים בכמה וכמה מקומות בפרשה של שבוע שעבר. אבל מצד שני אנחנו מוצאים גם כן שיש כאלו שמיד לכאורה קיבלו את שכרם. ומי? בתיה. בתיה הייתה בת פרעה שהחליטה להתגייר. היא הלכה אל הנהר על מנת לטבול לגרות. כך מסבירים לנו חז"ל. באותו רגע שהיא טובלת, מיד היא רואה את התיבה של משה רבנו. היא מושיטה את עמתה, דהיינו את היד שלה, ומסבירים לנו חז"ל שאותו יד השתרברבה, התארכה 60 אמות. שכר מיידי על זה שהיא עושה דבר טוב. 60 אמות זה מרחק עצום כדי להגיע אל אותה תיבה. אומרת אותה בת פרעה אל המשרתות שלה, היא אומרת להם שיביאו את אותה התיבה, אם פותחים את אותה התיבה, ותפתח ותראהו את הילד. מה זה ותראהו את הילד? היה צריך להיות כתוב ותראה את הילד. אומר רשי ומסבירים לנו חז"ל, ותראהו, מי ראתה? ראתה אמו שכינה. מיידית היא רואה את הקדוש ברוך הוא, הפלא ופלא, מי רואה את הקדוש ברוך הוא? היא ראתה באותו רגע את השכינה הקדושה. יתרה מזאת, היא אומרת, ותאמר לבת פרעה, הליכי את הילד הזה והניקיו לי. כך היא אומרת למרים, ליוכבת. מה זה הוליכי נתנבעה, אומר רשי, ולא ידעה מה נתנבעה, היי שליכי. אומר ספר צרור המור, שבאותו רגע, בתיה, בת פרעה, שעכשיו התגיירה, נהפכה להיות נביאה,
נביאות גדולה יותר משל אמרם, שהיה גדול הדור, נביאות יותר גדולה יותר משל מרים, שהייתה נביאה כמו שמובא בגמרא, וגם יותר גדולה מיוחבת עצמה. הפ לבפל, אל איזה גדלים ואיזה מעלות הגיעה בת פרעה. ומאלה נשאלת השאלה, איך היא קיבלה את השכר מיד? הרי אמרנו שהשכר מגיע דור אחרי, כמה דורות אחרי, כמה שנים אחרי, כמו שמצאנו במרים ויוחבת ויעש להם בתים, כמו שמצאנו בשוטרים, זה הגיע הרבה אחרי, ויש דוגמאות לרוב, לא מקבלים את השכר, אפילו בעולם הזה מיידית זה לוקח זמן. אצל חור שעמד בפרץ בפני אותם אלו שרצו לעשות את העגל, והם הרגו אותו, הוא לא קיבל בכלל את השכר בחייו, אלא מי קיבל? נכדו, אותו בצלל בן אורי בן חור, שזכה לקבל השראה מהקדוש ברוך הוא, חוכמה, בינה ודעת על מנת לבנות את המשכן. הנה אנחנו רואים שוב שהשכר מגיע דורות קדימה, לא דווקא מיידית, ואיך קיבלה אותו השכר בתיה מיידית. וכאן מגיע בעצם הסוד, שמה שבתיה קיבלה זה בכלל לא שכר. וזה המושג שנקרא בעלי תשובה. כשאדם מגיע ומתקרב לקדוש ברוך הוא, יש לו מיד השראה מיוחדת מאותו, מהקדוש ברוך הוא עצמו. הוא מרגיש את הבורא עולם, הוא מרגיש אותו קרוב אליו, ולכן היא, בתיה, שבאותו רגע החליטה להתקרב לבורא עולם, נהפכה מיד נביאה, נהפכה מיד כזאת אישה שיכולה לראות את השכינה, עושה מעשים, ואותם מעשים מביאים לה מצוות, כגון אותה מצווה, שהיא משתה מתוך המים, את מושיען של ישראל, את מי שלעתיד לבוא יוריד את התורה מהר סיני ויוליך את עם ישראל. זה המעלה של בעלי תשובה. מצד אחד קשה להיות בעל תשובה, יש הרבה קשיים גם בדרך, דברים לא מסתדרים, אכן לא, השכר מגיע הרבה אחרי. אבל כאן לא מדובר, שמדובר על בתיה, שמדובר על בעלי תשובה, לא מדובר על שכר, מדובר על קרבה לקדוש ברוך הוא. אותה קרבה שאנשים מקבלים הם מעל, והרבה מעל אנשים שגדלו וחונכו על ברכי התורה. ועל זה אומרים חז"ל, שבמקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גדולים יכולים לעמוד. מה הכוונה? הכוונה היא שבאותו רגע שהם חוזרים בתשובה, בזמן שהם בעלי תשובה, הם מקבלים כזאת השראה מהקדוש ברוך הוא, כזה זינוק כלפי מעלה וכזאת קרבה, שאין אף אחד יכול להתקרב לאותה מעלה של אותם בעלי תשובה. שבת שלום. שלום. שמי הרב שי תחן, ואני מקווה שנהניתם והחכמתם מהשיעור. אם יש לכם שאלה בהלכה, פנו אלינו לבית ההוראה במספר 347-666-3467. זה מספר בניו יורק, ולכן תוכלו לשאול במספר של וואטסאפ, והרבנים של בית ההוראה ואני בכללם ננסה לענות לכם בהקדם. שבת שלום.